לרגע, שימו בחייכם. מופע מחונניאדה 2017. מעצבן, נכון? אנו, קבעו את הטלפונים ואת המחשבונים, כיוון שהם עלולים להסיח את דעת השחקנים. כמו כן, נא לשמור על השקט במהלך המופע. ואם לא בא לי! שטוק, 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 שטוק. שימו לב, ההומור במופע ברמה גבוהה, וחלקכם עלול לא להבין אותו. עמכם הסליחה. וזוהי קינת דוד ילין, על העוזבים. הצבי ישראל על במותיך חלל, איך נפלו גאונים. אל תגידו ברעות, אל תבשרו בחוצות הריאל. פן תשמחנה בנות מבר, פן תעלוזנה בנות הרגילים. הרי בלעובה, אין גל ואין הגר בנמצא, ודנה מן הרגילות. כי אין עומר וקשת לומדים עמם, ואין אילון מתפלפל עם גיא ועמק. מדפי מבחנים, מפתרון תרגילים, את מכונן לא ייבש בקלמר, ומחשבון תלמיד לא ישוב אל תיק. ערן ואורלי, הנאהבים והנעימים בשיעוריהם, ובעוזבנו לא נפרדנו. ממצטנים צלחו, ממופת חכמו, בנות מכונן אל דפנה תבכנה, המלמדתכן היסטוריה ללא מבחנים, המורידה סמל מלבושכן. איך נפלו גאונים במרוצת השנים, מכונן על ציונך חלל. צר לי עליך, אחי המכונן, נעמת לי מאוד, נפלאתך נוכחותך לי מציונים גבוהים. איך נפלו גאונים ויובדו כלי כתיבה. טוב, שלום לכולם, שלום. איפה כל השאר? לא פה. לא פה? אולי חטפו שפעת. חטפו שפעת, אולי גזרו יותר מדי פונקציות. טוב, ובכן, נמשיך הערב מאיפה שהשארנו בשבוע שעבר, הגנה עצמית בפני פונקציות. עשינו פונקציות בשלושת השבועות האחרונים. ומה? אנחנו טובים מדי בשביל פונקציות? סיימנו עם פונקציות, אולי נעשה משהו אחר לשם שינוי. כמו מישהו שתקף אותך עם דוקרן? דוקרן. דוקרן, מה? סיימנו עם פונקציות? זהו? נגמרו הפונקציות לחקור? תקשיב לי טוב, אבאלי. אם בלילה מגיע אליך איזה משוגע ותוקף אותך עם אינטגרל, אל תבוא אליי בטענות, זה מובן? ובכן, קדימה. נתחיל עם פונקציית שורש. כבר עשינו פונקציית שורש. באמת? וכן, כבר עשינו פונקציית שורש. עשינו פונקציה סננה, לוג, גן, סוגי פולינומים, אנליטית, אליפסה, היפרבולה. ארקסינוס, קוסינוס. וסוגי משוואות. מה עם פרבולות? עשינו גם אותן. עצובות ומחייכות? כן. אוקיי. סינוס. ועשינו סינוס, נכון? אוקיי, קדימה. בבקשה. בוא נתרגל. כבר שיפו אסון? שיפו אסון. כן, כן. שיפו אסון. קדימה. תקוף אותי. קדימה. בוא אליי. בוא. לא, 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 לא. שים בזה קצת רגש אולי. קדימה, תרים את הפונקציה מעל הראש. תצרח. קדימה. עכשיו, אני גוזר את הפונקציה. ריטרו. תסרחת אותו.
אסון, זכרו לברכה. ברוך מנשקו. אבל הוא מת! זה ריקה בו. כן טוב, הוא תקף אותי עם פונקציה, לא? אבל אתה אמרת לו לעשות את זה. נו מה? אני לא מלמד אתכם להגן על עצמכם מפני פונקציות. מה עם מי שתוקף אותך עם זינוס ואין לך אקדח? תפרח! אתה יכול לקרוא לעזרה. לקרוא לעזרה, תנסה את זה כשיש לך אינטגרל תקוע בגרון. מה? אינטגרל? איפה? אני רק אמרתי אינטגרל. וואו. חשבתי שגורלי נגזר. בשום מקום, אני רק אמרתי לך אינטגרל. בסדר, נו. ובכן, זאת הייתה הסינוס בשבילכם. פונקציה הבאה, מעגל. אוקיי. קח את זה. עכשיו. קדימה, מר פיטולוביץ. פיטולוביץ. כן. קוף אותי, קדימה. בוא אליי, קדימה. בוא, קדימה. למה לא? אתה תירה בי. אני לא אראה בך. הראית במר שיפרסון? נו כן, זו הייתה הגנה עצמית, לא? תזרוק את האקדח קודם. איזה אקדח? הראית איתו במר שיפרסון. האקדח ההוא. טוב, נו. אז כן אמרת לראות בי. לא. אוקיי, בסדר. הגנה עצמית, שני מעגל, בלי אקדח. קדימה, תקוף אותי. בוא אליי, קדימה. בוא, קדימה. הדבר היחיד שאתם צריכים בשביל להגן על עצמכם נגד מעגל זה פשוט ללחוץ על הכפתור והמוקש מתפוצץ לו בפנים. אין לי מוקש. טוב, בשביל זה מתכננים מראש, לא? איפה אני אשיג מוקש? תחכם איתי, כבר חכם בלילה, תקשיב לי טוב. המוקש הוא רק דרך אחת. רק דרך אחת. אתה שומע? יש עוד עשרות דרכים. כמו מה? לראות בו. מה אם אין לך לא אקדח ולא מוקש? תחכם איתי, טוב. תראו מה נעשה. בואו את שני אלה. קדימה, בואו נדגים. אוקיי. תקפו אותי. בואו אליי. קדימה. בואו. יאללה. אכזרי. קדימה. תקפו אותי. יאללה. לי אקדח? לי אקדח. לי מוקש? עם מוקש, התפוצץ כבר, לא? בלי דוקלן? סתום את הפה. חצי מהסדרה? איזה חצים? על מה אתה מדבר? לא, בלי חצים. אתה לא תהרוג אותנו. אני מבטיח שאני לא אהרוג אתכם. קדימה, תקפו אותי. לא, יותר טוב. אני אסובב את הגב שלי, כן? אתם תתגנבו אליי בשקט, כן? אוקיי, קדימה. ובכן, בוא נדגים. הדרך הכי טובה להיפטר מהמון זוהם שמתגנב לעברכם מאחורי הגב זה לשחרר את המכונן. תמיד רציתם שיהיו לכם חברים שהם לא ב5 יחידות, או לבנים באופן כללי? תמיד חלמתם שיזמינו אתכם לחוג ילדת, ללופט, אולי אפילו למימונה? היום אנחנו נראה לכם איך להראות לכולם שאתם רגילים. תגידו אחי כמה שיותר, שלא יחשבו שאתם סאחים. מה קורה? תצאו מהארון, אי אפשר להיות גם גיי וגם חנון.
תצטרפו לתנועת נוער, להיות פוץ ולא נורי כמו להיות חנון. יש לכם כבר משקפיים, עכשיו כל מה שאתם צריכים זה ספטום וחוש אופנה שנוי במחלוקת ותוכלו לשבת במסעדה כמו כל שאר ההיפסטרים. אוהבים הערות מתוחכמות ולהיות צודקים תמיד? בואו לקרבי, המפקדים מתים על זה. ותמיד אפשר להגביר את הטרום פסיכוסוציו. ואם שום דבר לא עובד, תעשו סמים. תעשו סמים. תעשו סמים! תעשו סמים! אחי, מה אתה עושה? קפה זה גם סם. קאט! שלום לכולם! הילד חזר מהגן ושר סטטיק ובן-אל? היי דודו דודו פה! היי דודו דודו פה! כל בסדר! דודו פה! דודו פה! דודו פה! הילדה איבדה את המבטא הרוסי? מאמה, אני רוצה אוכל. הילד אוהב ללכת לחברים? הורים, דואגים לעתיד של ילדיכם? אל דאגה! אצלנו בהוצאת הר"ן הכנו לכם מקבץ ספרים ראשונים שיוודאו שהתינוק היקר שלכם יצא מחונן. החמש שיכל, סיפורו של רגיל אמיץ שמחליט לעלות לקולומביה. פטר והכאב, סיפור על מחולן צעיר שמתמודד עם ה-99 הראשון שלו. איה פלוטו, סיפורים על תינוקות מחוננים המתעניינים באסטרונומיה. אליעזר והלייזר, צעדים ראשונים לטף בפיזיקה של תואר ראשון. יומנו של חנון, מה ששמעתם. אלו מצטרפים לאוסף רבי המחר שלנו, מעשה בחמישה מוגברים, בחירה להשכיל והחתול בהלול. להצטרפות, חייגו עכשיו 03-14-15-926 או כנסו לאתר האינטרנט שלנו www.lamalomea.co.il. היי, אנחנו כאן בטכניון ורצינו לראות איך אנשים יגיבו לבדיחות שרק אנחנו מבינים. יואו, קבל את האפס, קבל את האפס הזה! לא אתה, סליחה. וואי, אתה אפס, מה יש לך אתה? וואי, איזה שלילי. למה אתה כזה שלילי? מה יש לך אתה? למה אתה כזה שלילי? חבר'ה, הלו, מה יש לכם חיים שטחים וואי, ממש שלילי, מלא אלקטרון. מלא אלקטרון. וואו, שלילי רצח, מדהים. לא, אתה גזור, אין, אתה גזור לגמרי. וואי, תראה איך אתה גזור יפה, אבל לא, סך הכל גזור יפה. אבל, גזרת יפה. זאת הנקודות קיצון. נקודות קיצון. גבר, רואים לך את השרביט, גבר. השרביט שלך פה, כן, נכון. רואים אותה, וואו, יפה. אתה יודע לעשות איתו קסמים גם? איזה אפס אתה, מה יש לך אתה? איזה אפס אתה מפגר? לא אתה, קר פה רצח, וואי. תשמעי, אני לא רוצה להעליב או משהו, אבל את ממש סתומה. ממש סתומה. סתומה לגמרי. תראי, אי אפשר לבודד את הוואי בכלל. אין וואי. אין וואי, אי אפשר לבודד את הוואי. סתומה לגמרי.
וואי, איזה רגילים אתם? ממש רגילים. איזה רגילים. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. לשולחן שולחנות, למכפל מחברות, להפרע לפרעות. היום, אלגברה במרחב עם הישרדות בהרות סיביר. אתה רוצה שרוצים. אצלנו בגולאג היה שרוצים אחד ל1,000 אנשים בתוך פעם ב3 שנים. אני לא ידעתי מה זה שרוצים. לא הייתי עם חברים שלך בהרבה יחידות. טוב, חברים, אני רואה אתם לא מרוכזים כמו צ'צ'ני בלי זקן. היום בוחן טריקו במרחב 3 ממדים XYZ. באמת, מה אתה עושים לי מאוד סופים מסכן? מה מסכן? יש לכם מזל, אני נותנת לכם בוחן 5 ממד. כן, דשה. דריה. בטח אני רוצה שתחלקים ממך. נו, מה יותר פה? יותר! מה זה? מה זה רזמות? אני הרשיתי מחשבון? יום אחד להשתמשת מחשבון, איזה כיף, נהיה חייבת מחשבון, מרכז מתמטיקה. יום אחרי, להשתמשת אינטרנט, יואל גבע, יואל שמבה. אחר כך יורדת להרבה יחידות, וזה מתכוונת למכללה בקורטון. אמא, בת 22, 5 ילדים, כולם קוראים אותם דוד. מי פה יודע לעשות סינוס 17.06? בראש! הבא שתלמידות כמו רוז. רזתי עם חברות שלך בבת מצווה אחותך מרותות של טוטובום. זה שם אין משמעת. פעם, מי לא ידע, 9 ספרות אחרי נקודה, יוצא החוצה, מצייר מעגל יחידה בשלג, עד הופך לגילדה פרמית. היום זה לא ככה, פעם היה יותר. שלום נפתלי, איזה כיף שאיחרת! אחי, אני מכינה לך עכשיו קפה עוגה! זה כבר! טוב, חברים, 20 שניות בוחן. 19, 18, 17, אי בשלישי! ביי בריבוע! 5 בחזקת 30! הסבירו את הפתוחים! כי הלוטוס! 3, 2, 1! אז כמו שאמרתי, ברוכים הבאים לקולומביה. אם בכל זאת מישהו מכם רוצה לרדת ל5, הוא מוזמן לצאת מהכיתה עכשיו. עוד מחונן ירד ל5, עמי כבר בוכה ואני מתייאש. עוד מחונן ירד ל5, אמא כועסת, אבא מתבייש. מחונן, למה זה החלטת לנטוש? האם נהנה אתה על יואל לחוש? עוד בוחן בפתע מחשבון שכחת, פתאום מצטער אתה שלא המשכת. עוד עבודה ועוד לילה לבן, בשיעור לא הקשבת, המצב מחורבן.
חוזר שוב ושוב ולא מוצא את הערך. לפתור לי לחשוב זו איננה הדרך. מחונן, איך הגעת לכזה שפל? חזרת ללמוד שוב את לוח הכפל. לא מתעניין ברציפות וגבולות, בשיעורים של יוחאי נרדם על הווילונות. עוד מחונן ירד לחמש, אמיר כבר בוכה ואני מתייאש. עוד מחונן ירד לחמש, לא מאמין שזה שוב מתרחש. תחשוב על הקריירה ועל הפרנסה, עוד לא מאוחר, רק בן בסד בכניסה. די לוותרנות, זה הכל רק בראש, לא רוצה לראות עוד מחונן שיפרוש. נגלה סקרנות, נגלה פתרונות, במקום לדבר רק נפתור משוואות. נוריד אנחים, נעשה את האינטגרל, מתכונת ובגרות, 6 שעות קל. תראה שהכיף פה אף פעם לא נגמר. היה זה ליאור הגדול שאמר שהכל מתמטי בסופו של דבר. אז מתי תחזור לקולומביה כבר? תחזור לקולומביה כבר! עוד מחונן ירד לחמש, אמיר כבר בוכה ואני מתייאש. עוד מחונן ירד לחמש, אל תעזוב אני בשקט לוחש. הצלחתי להוכיח שיש שיקומים מקבילים. בינתיים ביקום שבו מחוננים לא תחרותיים. כמה קיבלת מהמבחן? 93. וואו, כל הכבוד. תודה. בינתיים ביקום שבו לא רושמים חיסורים. תגיד, איפה ניר? הוא חולה. בינתיים ביקום שבו ברית המועצות מעולם לא התפרקה. בינתיים ביקום שבו כל מי שאומר שהוא מחונן באמת מחונן. בינתיים ביקום שבו מחוננים ימנים. אורלי, תמיד הפה! בינתיים ביקום שבו אסטרולוגיה היא מדע מדויק. תגיד, איזה מזל אתה? בתולה. איזה קטע! גם אני! בינתיים ביקום שבו סייג לחוכמה שתיקה. בינתיים ביקום שבו יש תרסיס קסם שמשיג למחוננים חברים. בינתיים ביקום שבו הפרידו את תפקיד התובע הכללי מתפקיד היועץ המשפטי לממשלה. היי אורלי, מה שלומך? מעולה, מה שלומך? בינתיים ביקום שבו כיתת מחוננים זה בעצם סרט דוקומנטרי. שונאת פה את כולם. בינתיים ביקום שבו אינטליגנציה שווה טוסטסטרון. בינתיים ביקום שבו ההפך הוא הנכון. וואו, אין על זה כדור כחול. בינתיים ביקום שבו עבודות גמר בהיסטוריה יוצרות חורי תולעת. בינתיים ביקום שלנו.
אז קודם כל, אהלן, מצוין, מה נשמע? אני רואה שאתה הולך לשאול אותי, אני שנתיים שאלתי אותך, עכשיו תורך. פגשתי לראשונה במפגש מעריצים של אהרון ברק. היום, לקראת המחונניאדה, היא הסכימה לרעיון נדיר בארבע עיניים. שלום אורי, מה שלומך? נחמד מאוד. הבנתי שראית לאחרונה את הסרט וונדר וומן, את רוצה לספר לי עליו קצת? זה מאוד מאוד יפה, מתאר את ראשית המהפכה למען שוויון מעמד האישה. סרט מקסים. תכלס, איך זה לחנך מחוננים? עצוב, כואב, מייאש. את אוכלת פיצה עם אננס? לא, ממש לא. מה את חושבת על אנשים שאוכלים פיצה עם אננס? אני חושבת שהאויב שלנו הוא מר. אני חושבת שמאוד מאוד קשה להגיע איתו לשלום. ראש ממשלת איסלנד אמר שהוא יוציא את זה מחוץ לחוק. אז אם הוא יעשה את זה, אז אני בעדו. איך זה לאכול אוזן המן עם שוקולד ואז לגלות שהיא עם פרג? מדכא. פשוט מדכא. מה דעתך על איתן? איך את מתייחסת לעלייתם של סטטיק ובן אל תבורי? אני מקנאה בהם כי הם שמחים בבחירה שלהם, הם בטוחים מאוד במיקום הפוליטי שלהם, הם לא מנסים בכלל לרצות את העם. מה את חושבת על הופעות האירוויזיון בשנים האחרונות? מביך מאוד, מביך מאוד. מה תגידי אם אני קשקש לך כאן קו במחברת? אני לא אוהבת את הקו הזה, אני חושבת ששוב זה קו מטריס. את חושבת שכדאי לנו להעסיק אותך כשנתאשר ונפתח עסק מצליח? למה? אני מאוד ממוקדת, אני יודעת לעבוד, אני מאוד חרוצה, אני עושה חלוקת זמנים וחלוקת עבודה ואני זריזה וכן. את באה למריפוסה ביום שני? מאוד מאוד בזרימה. למה סירבת לככב בזוב ומפו? כי אני הבנתי שזה תפקיד מאוד מאוד פוליטי. אילו הייתי יכולה להחזיר לחיים אישיות אחת מפורסמת, את מי היית בוחרת? אני הייתי מוכנה להחזיר לעולם את אהוד ברק. אבל אהוד ברק לא מת. אין לי ספק שכן. מה הרגשת כשהודיעו שטל מוסרי עובר לניקולודיון? זה משהו שהציב אותי ברמות שאי אפשר לתאר. ואני שנים בכיתי מהאירוע הזה. כלומר, זה אירוע שפגע בי אישית, כי מבחינתי זה היה איזשהו חלום שהתנפץ. זה היה מאוד מאוד קשה. אבל בכל זאת, אולי הוא יצליח שם? לא יצא מזה כלום. מי בת הפאורפאף האהובה עלייך? אף אחת לא אהובה עליי במיוחד. שלושתן מתוקות, נחמדות, לא התביעו חותם מיוחד. למה את חושבת שתצליחי כרופאה? כתב היד שלי הוא בלתי קרי בעליל. ניסית אולי לכתוב עם יד שמאל? כבר לא מדובר פה על ימין ושמאל. ראית ששקד הגיעה למחונניאדה בלי נעליים? שקד איבדה את הבושה. היא עושה מעשים שלא יעשו. אורלי, תוכלי לספר לי בדיחה? נו, פליז. אני א' מעריכה מאוד את הרצוג. אוי, שאורלי בדחנית. אבא שלך ארונקו? קשה לי להאמין שהוא ייפול בדברים האלה. לא. מה תוכלי לספר לנו על חוויותייך כלוחמת בדאעש? זאת קהילה מאוד בריאה. אני חושבת שלילדים מאוד כיף שם. היי, אמא שלך ארו? אני בטוחה שהוא מספיק חכם לא ליפול לבור שהוא כבר נפל אליו. מה? מדכא. פשוט מדכא. מה הן 3 תכונות שאת מחפשת בגבר? הומניסט, דמוקרט, שמאלן. רוצה לשתות משהו? אני מרגישה שהעניין הזה זה קצת שערה בכוס מים. באמת? טוב, אני ארציח אותה. לא יצא מזה כלום. את חושבת שקובי פרץ באמת העלים מיסים? אולי היו כמה מקרים. מה את אומרת על הסרט החדש של הרובוטריקים? גרוע ביותר. את חייבת לראות את הפשפש הזה קופץ. איך הפשפש עלה למעלה? אוקיי, בינינו. מה את אומרת על ערן? אני חושבת שהוא אדם מאוד ישר, הוא אדם מאוד מאוד ראוי, הוא הוכיח שבשעת מבחן הוא פינה את המקום שלו, הוא עזב את כולנו, הייתה לו משרה בחירה, הוא איש עם עבר מאוד מצליח ואני מפרגנת לו. מה דעתך על דמותו של ליר מאיבן ליר כיום? הוא פלקט, הוא לא אומר כלום. הוא פעם דיבר... תארי לי בקצרה את העבודה עם צוות המורים בלאובק. אנחנו שמאלנים. דווקא שמעתי שיש פה בבית ספר כמה מורים ימנים.
זה ממש לא ריאלי, לא צריך להגזים. אנחנו לא עד כדי כך גרועים. מה את חושבת על הנוסחה הזאת? צריך לחקור, וכל טענה כזאת היא חייבת להיחקר, וחייבים פה להביא ממצאים מדעיים, עובדתיים, מספריים. את לא מזהה שזו סדרה הנדסית? לבושתי הגדולה, אני כמעט שלא רואה סדרות. ומה עם הסדרה הזאת? אני מאוד אוהבת את הסדרה הזאת. מה חשבת על הנאום של דני בתחילת האירוע? זאת הייתה חפירה? מה, דווקא קצר מהרגיל? לא כל כך. לא כל כך. כשמערבבים כחול וצהוב יוצא ירוק, לא? זה מה שאומרים, אני לא מבינה גדולה בזה. את רואה את השידורים של כאן? אני העליתי את הרייטינג של ערוץ אחד. אבל ערוץ אחד הפך לכאן. אז אני מאוד שמחה שאני עכשווית. מה? לא עקבת אחרי כל הבעיות שלהם? היו כמה תקלות. מה טיב היחסים שלך עם משה השומר? הוא היום מאוד... הוא ממש אין לו שום אמירה ברורה. מה את חושבת לגבי גיא? ראוי לתואר מחונן? אני חושבת שהוא ראוי, וראוי לתת לו למעשה הזדמנות שנייה. את חושבת שאי פעם מחוננים יצליחו להפסיק להיות תחרותיים כל כך? לא, לצערי זה לא אפשרי, אבל זה הדבר היחיד שנותן איזושהי תקווה. זה לא אפשרי כי כולם רודפי כבוד. אף אחד לא יהיה מספיק, לא יהיה מוכן להיות מספר 2, וזאת בעיה מאוד קשה. יש פה קרב אגו מאוד מאוד קשה, ולכן אני לא חוזה הצלחה למהלך הזה. אורלי, בואי נשאיר ביחד את האלף בית. זה מאוד קשה. מה? אל תגידי שאת לא יכולה. נו, תנסי. א', ב', ג'. זהו? זה הכל? זה מה שאומרים, אני לא מבינה גדולה בזה. רגע, אז איך את מרכיבה מילים בעצם? אין מילים, זה פשוט אין מילים. בואי נדבר רגע על אתרי תיירות בחיפה. מה דעתך על הכרמלית? אולי מספידים אותה בטרם עת. מה את חושבת על מנזר הכרמליטים? זה לא הגיוני. כל התעשייה הזאת שהיא כל כך מסכנת, שהיא נמצאת בלב יישוב מאוכלס, זה בוודאי דבר שהוא לא חיובי. ואת הגנים הבאים את אוהבת? כן, ברור. תודה אורלי. זאת הייתה חפירה? לגמרי. אני רציתי באמצע. מה? מה זה? מה אתם הולכים לעשות עם זה? טוב. היי. אז כמו שבטח רובכם יודעים, לאובק זה בית ספר שאוהב מאוד להשקיע במיזמים חדשים. והשנה לאובק החליטו להשקיע בכיסאות. לאובק הוציאו עשרות אלפי שקלים על כיסאות, כשכל אחד מהם עלה מעל 1,000 שקל. אז אנחנו חשבנו, פשוט לא הגיוני שרק כיסאות שיוצאים להם ככה בכסף, חייב להיות להם שימוש נוסף שהוא לא רק לשבת עליהם. אז ישבנו, חשבנו, והבנו בדיוק מה הבית ספר רצה שנעשה עם הכיסאות האלה. אז אני מציגה בפניכם עקרונות מדעיים מוסברים בעזרת כיסאות חדשנות. מתבלבלים תמיד בין מיטוזה ומיוזה? אל חשש. מיטוזה היא החלוקה הרגילה של התא. התא שלנו משכפל את החומר הגנטי שלו, ואז מתפצל לשני תאים חדשים וזהים. מיוזה לעומת זאת היא החלוקה אשר יוצרת תאי מין. התא שלנו עוד פעם משכפל את החומר התורשתי שלו, אך הפעם מתפצל פעמיים לכדי 4 תאים, שבכל אחד מהם יש חצי מהחומר התורשתי של תא הדנ"א. אף פעם לא הבנתם איך בדיוק עובד מיון בועות? במקצועות שלנו זה ממש קל. כל פעם נשווה את הערך של שני איברים סמוכים בשביל לוודא שכולם באמת מסודרים לפי הסדר. אם נתקענו בבעיה, נחליף כל פעם שני איברים סמוכים עד שהבעיה תיפתר. מסבירים על החוק השלישי של ניוטון? אל תדאגו. החוק השלישי של ניוטון אומר שאם אני מפעילה כוח על גוף, אותו גוף יפעיל כוח שווה בגודלו ומנוגד בכיוונו עליי בחזרה. לכן, אם אני על כיסא ודוחפת מישהו, גם אני אזוז אחורה. אי פעם תהיתם למה כשמעלים את הטמפרטורה, תהליכים קורים מהר יותר? זה בעצם ממש פשוט. המולקולות שלנו זזות תמיד.
ובשביל שתגובה תתרחש, שתיים ממולקולות המגיבים צריכות להתנגש אחת בשנייה בעוצמה מסוימת. אם נעלה את הטמפרטורה, המולקולות שלנו יזוזו מהר יותר, וכך לא רק שנתנגשו יותר פעמים, גם כל התנגשות תהיה עוצמתית הרבה יותר. כך ייווצרו לנו יותר תוצרים בפרק זמן נתון. תמיד הסתקרנתם לשמוע איך עובדת מערכת השמש? רגע, תתקבצו בבקשה כולם. מי זה מדינה? מי זה דת? איך צריך להיות? יום שישי בבוקר אין פה אף רגיל בינתיים. שקט שובי חי, שחרר לך את הנעליים. אילן עוד לא פה כי הוא הלך לישון בשתיים. יובל כבר דיבר עם המורים וזה בסדר. 9 בגרויות כולם יודעים באיזה חדר. אבא שלו כירורג ואמא נעמי שמר. אצלנו בכיתה מתנתקים מהשכבה. בני גורן אהבה ריח רע ללא סיבה. אצלנו בכיתה כולם צריכים אשפוז. כבר איבדנו את הריכוז. מישהו קילף תפוז. כל אחד עושה מה בא לו. דני, אורלי, אריה, נורי, קובי, קלח. וואלה ככה זה אצלנו. קרן, עופר, דנה, אח של דני. וואלה ככה זה אצלנו. תכף מתחילים מבחן. אין אחד שלא מוכן. רק תשתית מהשולחן. כי וואלה ככה זה אצלנו. ביי 5 יחל ודאי. אולי נרד ל4 זה נמאס מספיק ודי. וואלה איתן לא רגוע כבר שבוע לסיכומים יושב. איך הוא אוהב. בכיתה אין אור ולאף אחד אין כוח. פה שנתיים בשיעור והתייבש לי כבר המוח. בנוסף כואב הראש כי שובבנו בקבוצה. אם לחגוג זה הבסיס אז אני מוסיף פה מוצא. יש תתלוש שנתי מספורט ופרופיסו 62. שורש וגרביים מגיעים עד הברכיים. אוכל צלחת פושט ומסיים את הנגזרת. אין לי פיקר אחרת. אצלנו בכיתה לא יוצאים לרחבה. שמאלנים בגאווה, עיתון הארץ הוא חובה. אצלנו בכיתה מתנסים אחד אחד. המחשב המונח בצד, יש לי כאבים ביד. אילן הדוקן וגם כן ורה, ארנולד, שירלי, מייקל, טיינה, גארי. וואלה ככה זה אצלנו. דפנה, קובי, דפנה, רותי. וואלה ככה זה אצלנו. כל החבר'ה במבחן. אל תחשבו מה בר זה כאן. שותים באותיות איתן. כי וואלה ככה זה אצלנו. יכולות חברתיות וימנים. הגיע שוב ללאו בקדר. על הלוח משוואות בלי פתרון. לא נחים עד שנביא את הרעיון. אין ספק שחבל על המורים שלי. השכבה הם מלאכים לעומת הכיתה שלי. יש פה בקשה, לא יכול לא לענות. נשים ברמקולים את ארבע העונות. פלטפוס, אסתמה, גשר, פלטה, משקפיים. וואלה ככה זה אצלנו. טסלה, הוקינג, דרווין, ניוטון, איינשטיין. וואלה ככה זה אצלנו. רק שימו את המבחן. 30 דקות לפני הזמן. חצי חיים בילינו כאן. כי וואלה ככה זה אצלנו. למה שלא פשוט תעגל לי ל100? ימנים. שורה את הסנדלים שלי. מה זאת אומרת דאודורנט? אתה מוכן להתחיל ללמוד כבר? ומה זה הקוקו הזה? ובאתם לראות אותנו מביכים את עצמנו ואת אורלי. לא יכולנו לחשוב בדרך טובה יותר לסכם כל כך הרבה שנים עם כל כך הרבה חוויות. זהו, פשוט שיהיה לנו בהצלחה. כן, נראה לי זה השלב. אחי! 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 אחי!